מתכננים צילומי תדמית? הנה כמה טיפים שאסור לכם לפספס. לפני הכל, חישבו יחד עם הצלם איזו אווירה אתם רוצים לשדר בתמונות שלכם. בהתאם לתשובה, תבחרו לוקיישן אחד או שניים. למשל, אם אתם קונדיטורים, תוכלו לשלב תמונות במאפייה, ואם אתם מטפלים רגשיים, תוכלו לבחור בלוקיישן פסטורלי בטבע. אם אתם מתקשים להחליט, תוכלו לבחור בצילומי סטודיו, שניתן להתאים בו רקעים ותפאורה לכל אחד. כדי שתראו במיטבכם בתמונות, מומלץ להתאפר לפני הצילומים. האיפור יאחד את אור הפנים ויפחית מראה מבריק של זהה. ההמלצה מיועדת גם לגברים מביניכם. אל תדאגו, לא יראו את האיפור בתמונות. ועוד טיפ, אם אתם לחוצים מהצילומים, תביאו איתכם פודרה, כדי שתוכלו לעשות טאצ'אפים בזמן אמת. הכינו לצילומים כמה סטים של בגדים שמתאימים לעיסוק שלכם. בכל זאת, אף אחד לא מצפה ממאמן כושר ללבוש חליפה. אל תלבשו בגדים עם פסים או את פסים אחרים. זה גם מושך תשומת לב וגם עלול לרצת במצלמה. אם אתם עדיין מתלבטים מה ללבוש, חולצה לבנה עם מכנסיים בצבע כהה, בדרך כלל יעשו את העבודה. למי שמצטלם עם צוות, מומלץ לתאם את הלבוש מראש, כדי שלא כולכם תבואו בלבן ושירה ממשאבי אנוש תלבש ורוד פוקסיה. שימו לב גם להיות רגישים למי שפחות מרגיש בנוח להצטלם ולא ללחוץ עליהם. בחרו זמן רגוע ולא עמוס בעבודה לצילומים. כדי שהתמונות ייצאו הכי טוב, הצוות צריך להיות רגוע וממוקד בצילומים. לצילומי תדמית מוצלחים צריך לתאם צלם מוצלח. בחרו צלם שאתם מתחברים לעבודות הקודמות שלו, ותבדקו שיש לכם איתו כימיה בשיחה הראשונית. זה חשוב כדי שתרגישו מולו בנוח בצילומים. לרשימת צלמים מומלצים עם תמונות וחוות דעת של לקוחות קודמים, לחצו על הלינק בסוף הסרטון. באתר מדרג תמצאו צלמים ואלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.